ככה. אני באתר שקוראים לו גוגל. אני נכנסת לאתר, אני מחפשת אתר שקוראים לו שירונת בטט בסוף. נכנסת לאתר עצמו. קליק אחד שמאלי, אני באתר. אני בוחרת איזשהו שיר. לא חשוב מה שבא לי. לקחתי את הראשון שמצאתי. עכשיו אני רוצה להעתיק ולהדביק מתוך גוגל לתוך תוכנת וורד. אני מתחילה בקליק שמאלי וגרירה. פעם אחת אני מסמנת, מקליקה שמאלה, ומאז אני גרה גוררת כלפי מטה. הסימון שלי, אוקיי? על כל השיר. טוב לי? משחרר את העכבר. אם אני אקליק קליק שמאלי, מה יקרה לי? הביטול, הסימון שלי מתבטל. אני לא רוצה. אם אני אקליק עכשיו ימין, יש לי אחורה, קדימה, שמירה בשם, הדפסה. אני רוצה העתק. קליק שמאלי וגרירה, אם סימנתי פחות מדי, אני עוד יכולה להמשיך ולתקן, אבל אם סימנתי חצי ואני רוצה להמשיך, מההתחלה. קליק שמאלי וגרירה, סימנתי את כל מה שרציתי, שחררתי את העכבר. שחררתי את העכבר, אני עומדת על הסימון הכחול שלי, עם העכבר רק עומדת, ומקליקה קליק ימין שפותח לי תפריט. הקליק הימין שפותח לי תפריט, אני יכולה לבחור העתקה. או לחילופין, אמרתי, כל דבר שאנחנו עושים עם העכבר, אני יכולה לעשות גם עם המקלדת, קונטרול C, קופי. קונטרול C, קופי, או עם העכבר, קליק ימין, והעתק ב-C, קונטרול C, האות C, על האות ב'. נכון, כמו שעשינו קונטרול A בחר, קונטרול C, קופי. לחצתי קליק אחד על העתקה, איפה הטקסט שלי נמצא? אצלי ביד. פותחת את תוכנת וורד, פותחת דף חדש, מה עליי לעשות עכשיו? הדבק. איך אני מדביקה? עם העכבר, קליק אחד על הדבק למעלה, יש. או לחילופין, אנחנו מדברים תמיד גם על המקלדת, קונטרול V, הדבק. אז יש לי סימון, העתק, או בקליק ימין והעתק, או בקונטרול C במקלדת, העתק. אני חוזרת לתוכנת וורד, פותחת לי דף חדש, ועושה הדבק, או בעכבר על כפתור הדבק, או בקליק ימין הדבק, או במקלדת קונטרול V. קונטרול C העתק, קונטרול V הדבק. בסדר?